של ההנדסה הישראלי הקים את הגשר והניח אותו פחות או יותר על אותו מקום שהיה הגשר המקורי. וזה גם המקום שהיה אותו גשר שפוצץ בין הקשרים. אנחנו מדברים על 300 מטר דרומה על הגשר הקיים. אז מה שניתן היום והמאמץ שהצלחנו פה באמצעותו של אדי, רב-סר אדי חטוב, מעל ומתחת לרצפה בעזרת חטיבת הבקעה, פיקוד מרכז והיחידה פה לקישור לצבאות זרים, אנחנו מצליחים להביא אתכם לכאן למבט כזה בחריץ. ואני באמת מבקש חברים, מי שראה שיפנו ותן לאחרים לראות. אני שוב מפנה את תשומת לבכם, יש שם סככה, מתחת לסככה, אם תסתכלו פה ברווח שבין החומה לשער הצהוב תוכלו לראות את גשר הביילי. אני אומר שוב, זה המיקום, זה המיקום, זה לא הגשר מליל הקשרים, זה גם לא הגשר שפוצץ על ידי חטיבת הראל בששת הימים, כי הוא פונה. זה גשר ביילי שהוקם מאוחר יותר, ולאחר שההסכם השלום הירדנים והקמת הגשר היפני שאנחנו נמצאים ממש בפתחו, צה"ל הוריד את גשר הביילי ושם אותו על הגדה, ושם הוא נמצא, שם הוא נשאר. אבל מבחינתנו זאת נקודת סיום חשובה. תאפשרו, תתחלפו ליד הגדר, תסתכלו, תראו, ואז אנחנו אולי אפילו בצל בצל פה, במקום להתנייד עוד הפעם, ניתן את ההסברים שצריך. עוד פעם אני אומר, מבט לכיוון הסככה, אתם רואים סככה בעבר לחומת האבן, ניתן בזווית ראייה מסוימת לראות בין חומת האבן לבין השער הצהוב. רואים שם חלק מגשר הביילי שהונח פה אחרי ששת הימים במקומו של הגשר שחטיבת הראל פוצצה. והגשר הזה פונה מכאן כשהוקם הגשר היפני. אז זה עובדות ברזל כאלה שרואים? אתה לא רואה את זה מכאן, אתה צריך לזוז. הגשר ממש היה מה שנקרא טיפות סייפן. מולה מצד שני של הגשר, זה היה 50 מטר, הייתה עמדה ירדנית. יש לך את המצב עצמי, סייפן. המצב? שחור. נכון. נדוש אבל. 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 נדבר קצת על היסטוריה של הגשר. באופן עקרוני, הגשר המעבר כאן היה מעבר מעברה עד 1895, כשהירדנים מקימים כאן גשר שנקרא גשר רווארניה, רוואר, או כמו שצה"ל קורא לזה ההר. זהו השטח שהירדן גואל לתוכו. הגשר המקורי היה מעץ, הוא נשרף והוחלף בסוף המאה ה-19. הגשר פוצץ בידי העות'מאנים בספטמבר 1918. נבנה מחדש כגשר בטון בידי הבריטים. נפל פעם נוספת ב-1927 ברעידת אדמה העזה של 12 ליולי באותה שנה, ונבנה כגשר פלדה מחדש, וזה הגשר שפוצץ ב-16 ליוני 1946. עכשיו רגע לפני שאני אספר לפרשה, איפה רבקלה? רבקלה? וואי, בואו? פשוט ביקשתי ממנה שתתאר קצת את הרקע לפעולת ליל הקשרים, מישהו רואה אותה? מה היא נשארה על האוטובוס? מה היא נשארה על האוטובוס? נמצא מכולת. אוקיי, אני אתחיל עם כמה מילים, ואז אני הבאתי אותה כל הדרך מכנרת, יש לי לספר על הפרויקט שלה. אני רק אומר, מי שעולה לרמת הגולן מאלחמה. אחרי הפיתול הראשון, נעל אל חמה, בצד ימין אתם תראו שלט תצפית ברכה. זוהי תצפית שצופה על הגשר שפוצץ באותו לילה, גשר מסילת הברזל על הירמוך, ורבקלה היא זו שהקימה את התצפית הזאת, ועשתה גם עשתה את עבודת התחקיר על ליל הקשרים. לפני כחודש הלכנו להשתלמות למורי דרך, ושם שמעתי את ההרצאה שלה, ואז החלטתי להזמין אותה גם להיום.
רבקלה? מה? כן, אז התפקיד זאת רבקלה, רבקלה עשתה אותה. רבקלה? בואי בבקשה. אז הרקע לפרשה ואז נעסוק בפיצוץ הקשר הספציפי הזה. אני אתחיל מהסוף. אני אומרת שאני אתחיל מהסוף. אני עוסקת בנושא של ליל הקשרים מהסיבות האישיות שלי כבר 6 שנים, והיום אני גם כבר מרצה ומדריכה לנושא הזה, ואני מתחילה מהסוף. והסוף כבר בעצם קיבלתי היום בתחילת היום תשובה לו, האם יש כאן מישהו שיש לו קשר לעקורים, לעקורים באירופה? כי זה לב הסיפור של ליל הקשרים. הפלמ"ח עשה כל מיני דברים. אני חושבת שאחד הדברים הגדולים ביותר שהוא עשה היה ליל הקשרים. צריך תמיד לזכור שזו הייתה פעולת מחאה כשבבסיס שלה היה נושא של העקורים. אני רוצה רק לתת תשובה שבאחד המקרים כששאלתי את זה אמר לי חבר טוב שלי שלא ידעתי את זה עד לאותו יום שהוא אמר את זה. הוא נתן לי את התשובה, הוא אמר לי, אני נולדתי שבועיים לפני ליל הקשרים בברגן בלזן. אני לא יודעת אם אתם יודעים, ברגן בלזן היה אחד ממחנות העקורים הגדולים ביותר. נולדו שם 5,000 תינוקות במהלך השהות שם, ורק לשמוע את השם ברגן בלזן, אני לפחות הרגשתי צמרמורת. אני אתן לכם רקע כללי, כי אני חושבת שאי אפשר להבין את ליל הקשרים בלי שמבינים כמה דברים בסיסיים, ואני מעדיפה לקרוא מכיוון שאם אני אתחיל לדבר אני לא אגמור והניירות מגבילים אותי. אני רק אזכיר ששימון אמר שאבא שלי היה מעורב בליל הקשרים. אני כפמיניסטית לא מוותרת לומר שגם אמא שלי הייתה לוחמת פלמ"ח. ב-1939 גזר השלטון הבריטי על האוכלוסייה היהודית את תקנות הספר הלבן, שעיקרן בשטחי ארץ ישראל המנדטורי תקום מדינה שתייצג את כלל האוכלוסייה בה, כלומר מדינה ערבית. מכסת העלייה ליהודים ב5 שנים הקרובות תעמוד על 75,000 נפש, זאת אומרת כ-15,000 לשנה. מעבר למכסה הזאת ופני העלייה בהסכמת הערבים, אני מזכירה שבמחנות העקורים היו באותו זמן כ-300,000 יהודים שניצלו. והנושא השלישי היה הגבלת רכישת קרקעות על יהוד, על ידי יהודים. אבל לא היו מחנות עקורים ב-69. חכה רגע, לאט לאט. איך אומרים את זה בערבית לאט לאט? יאללה. חכה, חכה. חבר'ה, בלי, לא יודעת, ים שישי היום, בלי תיקונים. במהלך מלחמת העולם השנייה, נקטה רובה של האוכלוסייה היהודית בהנחיית מנהיגיה בהבלגה כלפי גזרות אלה, וכ-30,000 מבני ובנות היישוב התנדו להתגייס לצבא הבריטי. בשלהי המלחמה ציפו ביישוב היהודי של התגייסותם לצבא הבריטי. אסון שואת העם היהודי והבטחות שניתנו על ידי מנהיגי הלייבור טרם עלייתם לשלטון בבריטניה יהיה ביטוי בהסדרים שיקבעו בסיום המלחמה. אך מי שמשאת נפש זו שיקרא ביטול תקנות הספר הלבן לא נענתה, חל מפנה בהתנהלות האוכלוסייה היהודית כלפי השלטון הבריטי. בקיץ 1945 עלתה לשלטון בבריטניה מפלגת הלייבור בראשות אטלי, ושר החוץ שלו בווין הוביל את המשך מדיניות הספר הלבן. תגובת דוד בן גוריון לכך הייתה, אנו מוכנים להיהרג ולא נוותר על 3 דברים, על חופש העלייה היהודית, על הזכות לבנות את המולדת ועל עצמאותנו המדינית. זהו קרב דנקרק שלנו. באוקטובר 1945 הוקמה תנועת המרי העברי שפעלה נגד השלטון הבריטי ומטרתה הייתה למחות בכוח צבאי נגד תקנות הספר הלבן שהגביל עליית יהודים לארץ ישראל והתיישבות בה גם אחרי השואה, ודיכא שאיפה לעצמאות של האוכלוסייה היהודית. להשגת מטרה זו פעלו בתאום אצ"ל, לח"י והגנה, אני מדגישה את המילה תאום, לא היה אף פעם מבצע משותף, היה תאום.
שהיו יריבים בהשקפותיהם הפוליטיות לגבי הדרך הנכונה למימוש הציונות, אך שיתפו פעולה במשך כתשעה חודשים, בהם פגעו במרכזי שלטון, תעבורה ושליטה ימית. שיאה של מחאה זו היה ב-16 בחודש יוני 1946, מבצע מרכולת של הפלמ"ח, המכונה ליל הגשרים. בינואר 1946 הוקמה הוועדה האנגלו-אמריקאית שבחנה את עתידה המדיני של ארץ ישראל. מטרתו העיקרית של מבצע מרכולת הייתה למחות נגד סירובם של הבריטים למלא אחר מסקנות הוועדה האנגלו-אמריקאית שהתפרסמו באפריל 1946, ובהם המליצה הוועדה בין השאר לעלות בדחיפות לארץ ישראל 100,000 מניצולי השואה במחנות העקורים באירופה. המבצע נועד, וזה הדבר החשוב ביותר, המבצע נועד למשוך את תשומת לב העולם אל מצבם החמור של הניצולים שנעו ונדו באירופה המרוסקת ממלחמה, עקורים מביתם ודחויים במולדתם, וכניסתם לארץ ישראל נחסמה על ידי הבריטים. 10 גשרים, אני מדגישה 10, כי יש עד היום שטועים ואומרים 11, 10 גשרים נהרסו או ניזוקו קשה בליל הגשרים על ידי הפלמ"ח. הכשרת הפיקוד והפרט המפרכת והממושכת של לוחמיו או עמדה למבחן. חבלני הפלמ"ח באותה עת לא היו מיומנים בפיצוץ מבנים גדולים, וחומר הנפץ שהיה ברשותם, מג'לנית, היה רגיש ומסוכן. זה הבסיס לאסון שקרה באכזיב. לכן, למרות ההכנות הממושכות, המבצע המרשים לא היה חף מתקלות אחדות ואסון אחד. 14 לוחמים בפיקודו של נחמיה שיין לא שבו מפיצוץ מסילת הרכבת באכזיב שבגליל המערבי. במבצע מרכולת הומחשה לבריטים יכולתה הצבאית של ההגנה והזרוע המגויסת של הפלמ"ח. אני שומעת לפעמים הגנה ופלמ"ח. לא, הפלמ"ח הוא הגנה, הוא צבא הקבע של ההגנה. לפגוע בעת ובעונה אחת בכמה יעדים אסטרטגיים בעלי משקל. לפי מסמכים שנמצאו בארכיונים של הבולשת הבריטית וההגנה, הבריטים עלו על העובדה שב-16 בחודש יוני עומדת להתרחש פעולה נרחבת נגדם, ולכן הם היו בכוננות מלאה, אך הם לא הצליחו לעלות על פרטי המבצע, מה שמעיד על יכולת המידור הגבוהה של הפלמ"ח. כל הגשרים להוציא אחד שוקמו על ידי הבריטים, והיום הגשר שעל הירמוך הוא היחיד שנותר במצבו כבליל הפיצוץ ב-16 בחודש יוני 46, ליל הגשרים. 12 יום, סליחה, בשיחת נזיפה עם חיים ויצמן, נשיא ההסתדרות הציונית, לא הסתיר הנציב העליון הבריטי, הגנרל סר אלן גורדון קנינגהם, את התרשמותו מהיכולת שהציג הפלמ"ח בליל הגשרים, אך תגובתו למבצע הייתה קשה. 12 יום אחרי ליל הגשרים יצאו בפקודתו כוחות בריטים גדולים למבצע אגתה שנמשך 12 ימים. מטרתו העיקרית של מבצע זה הייתה, לדברי גנרל ברקר, מפקד הכוחות הבריטים בארץ ישראל, לרוצץ את הפלמ"ח. אותו תפסו הבריטים כגורם הדומיננטי בתנועת המרי העברי. מבצע אגתה הייתה המכה החמורה ביותר שהבריטים הנחיתו על היישוב היהודי במשך 30 שנות השלטון הבריטי בארץ ישראל. משום כך השבת בה החל זכתה לכינוי השבת השחורה. בהוראת המנהיגות הפוליטית של היישוב, הפלמ"ח לא שב עוד אחרי השבת השחורה להשתתף בפעולות מחאה צבאית נגד השלטון הבריטי. המטרות שסימנו מנהיגי היישוב היו מאבק מדיני להשגת רוב באום לתוכנית החלוקה, המשך ההפלה וההתיישבות, והכנות למלחמת עצמאות שתפרוץ 1.5 שנים אחרי ליל הגשרים. תודה. הרבה תודה לרבקלה. ועכשיו אני רוצה לדבר על הגשר פה. מכל 11 הגשרים שתוכנו לפיצוץ, הגשר הבעייתי ביותר היה גשר אלנבי. מבחינת הבריטים, הגשר הזה קישר בין שני מרכזי שלטון שלהם, ירושלים ועמאן. מ-1946 ירדן, או עבר הירדן בשמה אז, היא מדינה עצמאית, אבל למעשה
הנציג הבריטי אלן קירקרבייט הוא האיש השולט שם. הגשר הזה היה מוגן כאשר טיפה מדרום לנו עומדת תחנת משטרה. מהצד השני של הגשר תחנת משטרה 2. על הגשר מסיירים באופן קבוע שני זקיפים 24/7. מהקומה השנייה של המשטרה הבריטית תצפית יום ותצפית לילה עם זרקור. סך הכל 25 איש חמושים משני צידי הגשר. היישוב היהודי הקרוב ביותר בית הערבה, אנחנו נגיע היום לבית הערבה כשנחצה לכיוון גשר עבדאללה, בית הערבה המקורית, לא הקיבוץ הנוכחי, 10 קילומטר. מה עושים? כדי להכין את הפעולה עושים כמובן קודם סיורים מוקדמים. ואיך עושים סיורים מוקדמים שהבריטים לא יחשדו? לוקחים את הילדים של בית הערבה לטייל. מה, הילדים לא צריכים לטייל? ופה באזור של הגשר יש מקומות נחמדים להשתובב בהם, אז הילדים משתובבים והמבוגרים משתובבים באופן אחר. הפעולה עצמה הוטלה על פלוגה ח', פלוגה ח', מן הגדוד השני של הפלמ"ח, שמפקדה היה אדון קידוני. אתם יודעים מי זה קידוני? חיים בר-לב כמובן. הערה אישית קטנה, אני מקיבוץ נעל, למי שלא יודע, ואת הכינוי החביב הזה הוא זכה לו כשהוא היה באימונים בקיבוץ נעל וחטף מישהו תקע לו כידון בישבן. אבל העניין שלנו עכשיו, התכנון היה כזה: הכוח יוצא מרמת רחל במסעית, המסעית תחנה באזור המרטס, אזור התבילה, או קסר אל יהוד בשם אחר למי שמכיר אותו, וקושרים שם בחבלים את הנהג ואת החובשת של הפלוגה, יעני עם זוג שיצא להתפרע וחטפו להם את המסעית והם קשורים, אחרי תכף נסביר שהמסעית תקועה ועומד שם במקום. משם מסע רגלי, כוח של המסתערבים של הפלמ"ח מנתק את הכביש מאחורינו, כוח בפיקודו של עוזי נרקיס מגיע, תופס את מרגלות הגשר, ואז קבוצת החבלנים ניגשת ומטמינה, מחברת את המטענים לאומנות של הגשר. התוכנית הזאת השתבשה לגמרי. אני רוצה לקרוא לכם קטעים מעדותו של אריה טפר, אחד משני האנשים שבזכותם הגשר פוצץ. בר לב קבע את מקומו עם כוחות החסימה והרתק, כלומר הוא בכלל לא נמצא בגשר, אוקיי? במקום חניית המכונית התקדמנו במהירות ליעד, כשהגיעו אנשי הרתק והחסימה אל בית הקפה הסמוך, חש הזקיף שעל הגשר בתוך הסודה וצעק באנגלית מי שם. בר לב ירה בו מרחוק וכך העיר את כל הסביבה. מיד נפתחה עלינו אש מכונות ירייה ורובים מכל הכיוונים. לו בר לב לא היה יורה בזקיף, אולי הכל היה אחרת. עכשיו, כשנפתחה האש זינקו הסבלים לתוך מי הירדן והתחבאו בתוך המים. סבלים זה אלה שנושאים את המתקנים. 350 קילו, אמנם הגרסה הרשמית באתר הפלמ"ח היא 300 קילו, אבל אומר אריה טפר, תכף תראו למה אני סומך על העמדה שלו, 350. מכל כוחות החבלה תפקדו לאחר היריות הראשונות רק שניים. הטוראי גרשן דובנבוים, הידוע בכינויו דבמבם, איש פלמ"ח עם סיפור מרתק, אבל לא לעכשיו, לצערי הרב, ואנוכי המקף. התבוננתי בגשר, סביבנו שקעו כדורים, וחשבנו כל אחד לעצמנו, מה לעשות? דבמבם היה ג'ינג'י מרחובות עם רוח ספורטיבי ואני הייתי הרפתקן פתולוגי. דבמבם שאל, טפר, מה עושים? ישבתי מפוצצים את הגשר. דבמבם, רק שנינו אני, למה לא? דבמבם, קדימה, אני קדימה. שנינו
לא ידענו מה הוראות הפעולה, ולכן היה עלינו להניח במהירות תחת אש 350 קילוגרם ג'לנית נלוש. מה זה נלוש? אחר כך באוטובוסים המדריכים יסבירו, אני לא אתחיל את ההסבר למה צריך ללוש ג'לנית, בתרמילים של 25 קילו כל אחד. דבמבה ואני רצנו תחת אש הלוך וחזור עם התרמילים, הרמנו אותם סמוך לשני העמודים הפנימיים שתקעו את הגשר. אחרי שהרמנו את הפתילים התברר שחישוב עובי העמודים בתכנון הפעולה היה מוטעה. היה לנו פתיל רועם, מי שבחבלה יודע מה זה, באורך של 10 מטר, היינו זקוקים ל-14 מטר. אחרי מחשבה של הרף עין החלטתי לפרק את המבנה שהקמנו לקרב את המטענים זה לזה. דבמבם ואני לבדנו ביטלנו את המשימה שערכה דקה וחצי. שימו לב, 350 קילו מנחים בדקה וחצי. אחר כך הצמדתי למטענים פתיל שחור, בעיירת סוגריים, פתיל שחור זה פתיל השיעה, מי שיודע, סנטימטר בשנייה, הוא מתקדם. פתיל שחור באורך 60 סנטימטר, כדי שיבטרו לנו 60 שניות להתרחק ולתפוס מחסה. פקדתי על הסבלים לצאת מהמים ולרוץ לאחור, הדלקתי את הפתיל השחור בעזרת גבות, צעקתי פוצץ! ורצנו אחרונים, דבמבם ואני, דרך שיחי הפטל מערבה, במהלך הריצה הרע הפיצוץ. אני ממשיך בעל פה, למרות שיש לי פה כל העדות של אריה טפר, בקצרה. בתוכנית המקורית היו אמורים הנסוגים לעלות על המסעית, להגיע אל מפעל האשלג בקליה, לעלות שם על דוברה, ואגב, כדי שהבריטים לא יחשדו מה קורה, איך בלילה שם מסתובבים על הדוברה, כדורות עבדו בכלל ביום, אז החברה של בר-לב, לימים אשתו תמר, והמשית של הדוברה, הסתובבו שם על הדוברה כאילו הם, אתם מנחשים לבד מה הם עושים שם. עכשיו, בדרך, בנסיגה, הכוח הגיע למסעית, המסעית עברה על יד הכניסה לבית הערבה, זרקו את הנשק, הנשק הקפסינו אותו אחר כך בקדים אטומים שאותם השקיעו בבריכות הדגים של בית הערבה. הם המשיכו אל הדוברה, ופה בר-לב קיבל החלטה גורלית. בתורית המקורית הדוברה הייתה אמורה להוריד אותם בעין פשחה. מי שיודע, מעל עין פשחה יש עלייה למעלה, ואז היו אמורים לעלות לרמת המדבר ולהמשיך לרמת רחל. על הדוברה קיבל בר-לב החלטה להמשיך דרומה, מי שקרא את עיני עין טרייבה מול מצפה שלם עד עינות טרייבה. בדיעבד הסתבר שזו הייתה החלטה חכמה, כי הבריטים ערבו בעין פשחה. שם הם הסתתרו במהלך כל היום, ובערב, בלילה הם פתחו במסע מזורז, ועד אור בוקר הגיעו חזרה לרמת רחל. מי שקצת מכיר את הדרך הזאת יודע שזה כמעט מיסיון אימפוסיבל. הבריטים לא זיהו מעולם איך בוצעה הפעולה, ולכן החשד נפל על חברי בית הערבה. הבריטים עשו חיפוש בבית הערבה, עשו 65 גברים, שזה היה כמעט כל הגברים של הקיבוץ הקטן, והם ישבו ברפיח תקופה מסוימת עד שהבינו שאין פה עם מי לעבוד ושוחררו. זה סיפורו של גשר אלנבי. אריה טפר קשור לעוד הרבה סיפורים מרתקים מלחמת העצמאות. גרשון דובנבוין, דבמבם, גם הוא דמות מרתקת ומיוחדת בנשי הפלמ"ח, נהרג כמ"פ בקרבות הנגב. בפיצוץ, כן. יד הבלונדין, נראה, לכי. כן, בפיצוץ אחת, כן. השאר יסופר בתולדות ישראל. טוב, אנחנו על פרטי החבלה של המקום הזה, אנחנו נרחיב יחד עם מיכה מאור בגשר הבא, כדי לתת לכם הפסקת מזגנים. אז השקענו כאן כרגע בקטע של ליל הקשרים. הגשר שפוצץ בששת הימים, בסופו של דבר היה סוג של גשר ביילי שהסיפור שלו הוא חשוב במורשת של הראל בששת הימים, אבל אני חושב שיהיה לנו הרבה יותר חשוב לראות בעיניים, לעמוד מתחת לגשר עבדאללה המפוצץ ולשמוע שם את מיכה מדבר, מיכה מאור, קצין ההנדסה החטיבתי, על הפיצוץ של הגשר ההוא, ומרצה הוא יוסיף גם על הגשר הזה כאן.
אז זה הערה אחת. הערה שתיים, כשאנחנו עולים לאוטובוסים, אני מבקש מנושאי הנשק למיניהם להצטרף לרכב שלי ולעוד רכב אחד מהפרטיים. אנחנו נתעכב בכניסה בשביל לקבל את הנשקים, אתם תמשיכו עם החיילות, יש להם מפתח לגדר, ואנחנו ניפגש בגשר עצמו. בסדר? בבקשה חשובה, אנשים פה נמצאים בחום אימים, מאבדים המון מים. אני מבקש, עולים לאוטובוסים ומתחילים לשתות כמו גמלים.